נוסעית בת 40 שנה. כן, אני שהייתי ילד. רגע, בני, תמשיך לסע. טוב. מי נוסע? בואי אתה רוצה לרדת? אז הנה בוא נעצור פה בצד, נגיע לתחנה. טוטו, הגענו! עכשיו אתה יכול לרדת. אתה רוצה לרדת אופק? אתה רוצה? או שאלה עוד? אתה רוצה עוד? רגע, אז תרד. בוא, תן לי יד. הופה! יופי. יכולה לשים את אריאל. אתה רוצה עוד? רגע, אופק, אתה רוצה עכשיו לדחוף את אריאל? אולי אופק לדחוף את אריאל כך. אולי רוצה לבד. ביחד! בני, אבל רגע, שים את תסדר לו את הרגליים הרגל. בחוץ. רגליים תשים בחוץ. לא, לא, הוא לא מצליח שנייה. רגליים ככה. הנה, עכשיו תתפס את הרגל. כן. ייי! טו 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 טו!